ובאותם ימים, למעשה לאורך כל הדרך, במדינת ישראל יש עימותים. והעימותים שהיו, היה בדרך כלל שהיה איזה משהו ברמה בינונית, אז היה תקיפות באזור הקו, קצת יותר, זה היה תקיפות קצת יותר עמוק, וכשהיה דברים מאוד דרמטיים, המשימה הייתה להפציץ את החיזבאללה בעומק, ממש על הגבול עם הסורים, שלמעשה בתוך אזור שמוגן בטילים. יש כל מיני סוגי טילים, SA2, SA3, SA6, SA8, טילים כבדים, טילים יותר קטנים, סטרלות, זה טילי חום קטנים. ואנחנו קיבלנו, היה איזה אירוע, אני לא זוכר ממה זה הונע, ואנחנו קיבלנו פעימם לטייסת. פעימם זה פקודת משימה לטייסת ממחלקת מבצעים. מחלקת מבצעים זה המחלקה שמרכזת את כל הפעילות המבצעית שיש בחיל האוויר, ולא רק בחיל האוויר, כל פעילות מבצעית שיש פחות או יותר במדינת ישראל ובכל רחבי העולם שחיל האוויר משתתף בה, מחלקת מבצעים מרכזת את הפעילות האווירית. לימים גם היה לזכות להיות רמ"ח מבצעים, ותכף נגיע לעניין הזה. ואז בפעימם הזה היה כתוב משהו שבפעם הראשונה ראיתי אי פעם. היה כתוב, אתם הולכים לתקוף באזור ג'נטה, האזור מוגן בטילים, C2, C6, C3, אני לא זוכר בדיוק את הפרטים. וכתוב שם בפעימם את המשפט הבא. אין לעשות 270. יודעים מה זה המינוח 270? הצעירים שבינינו אני אסביר, 270 זה אומר מותר לך לעשות יעף אחד, ואסור לך לעשות עוד יעף אם משום מה לא שחררת את החימוש ביעף הזה. עכשיו אני קורא את הדבר הזה ואני אומר לעצמי מה זה הדבר הזה. בחיל האוויר ההגדרה היא מאוד פשוטה, והיא שלמוביל בשטח יש סמכות ואחריות מלאה לעשות כל מה שהוא מבין. הוא למעשה כמו מפקד חיל האוויר בשטח. ראה, שקל, אבל כאן היה המשפט המוזר הזה. אני מתקשר למחלקת מבצעית, ואני אומר להם, אני לא מבין את המשפט הזה, זה לא מקובל עליי, אני לא מכיר את חיל האוויר הישראלי כחיל האוויר שמשפט כזה יכול להיות. כשהייתי צעיר הייתי חם מזג ותוקפני מאוד. בקיצור, הם לא יצאו ממני, והשורה התחתונה הייתה, הכל שקדי, תעשה מה שאתה מבין, עזוב אותה. טוב, אני הובלתי את הרביעה, נסענו לתקוף, תקפנו, והרביעה, זה היה הפחתף, זה היה כזה שאתה בא בגובה נמוך, מושך לגובה גבוה, תוקף, משחרר פצצות שינקה ופצצות של טונה, איזה רביעת פצצות כזה, מכל מטוס. ואמור לנתק מגע משם. בקיצור, אנחנו עושים את התקיפה, תוקפים, 3 מטוסים שחררו חימוש, אני ועוד 2, והמטוס הרביעי לא שחרר חימוש, הוא אומר לי, רשות לעשות 270. טוב, אני מסתכל, ירו עלינו, היה ירי, תותחים, טילים, לא הטילים היותר כבדים, היה טילים יותר קטנים, שמה שגונב להם את העין זה נורי הטעיה כאלה, ואני נתתי לו משהו. בקיצור, עשה הודיעה, דקה, ניתקנו מגע, ואנחנו בדרכנו חזר. בדרך אני מבין שאני מועמד לעמוד התלייה. עכשיו רק נראה איך אני נחלץ מהאירוע הזה. אנחנו מגיעים לנחיתה, נוחתים, יש תחקיר חילי ברשות מפקד חיל האוויר. טוב, אנחנו עשינו כמובן את המשימה, היא בוצעה למופת, מטרה הושמדה. ואומרים לי, ספר מה היה. ספרתי מה היה, למה קיבלתי את ההחלטה. שאמרתי, טוב, נראה מה יהיה. עכשיו, בסופו של מפקד חיל האוויר דאז, היו כאלה שכבר הסתערו עליי להסביר למה ההחלטה היא כזו ולמה היא כזו, והיה צריך אולי ללכת לוורסיה אחרת. הוא אמר, אני הבנתי את השיקולים של שקדי, אני מקבל אותם כלשונם, נגמר העניין, הלכנו לדרכנו, והכל בא לקומו. עד כאן הסיפור פשוט. 1.5 שנה אחר כך, אני כבר הגעתי למטה, והייתי ראש מחלקת המבצעים של חיל האוויר. ראש מחלקת המבצעים של חיל האוויר.
זה קצין דרגת אלוף משנה שתיארתי אחראי על כל מחלקת המבצעים. ואז יום אחד היה איזה אירוע, והוחלט ללכת לתקוף את החיזבאללה, פחות או יותר באותו אזור, באזור ג'נטה שם, אזור מבוים פעילים, והחלטנו שאנחנו נשלח לשם, רביעיית תוסף 16, ללכת לתקוף, פחות או יותר מה שאנחנו עשינו, שנה וחצי שנתיים. ואז אומר לי מפקד חיל האוויר, תקיפות כאלה למי שלא יודע, תקיפות בכלל, חציית קו זה באישור של שר הביטחון, תקיפות כאלה זה באישור של שר הביטחון וראש הממשלה, אומר לי, שקדי תעלה, תציג את המבצע לרבין. רבין היה אז ראש הממשלה ושר הביטחון. לקחתי את המפות, 6 בבוקר, אני נוסע ללשכה של רבין, בירושלים, ואני מגיע, אני פותח את המפות, רבין ואני בחדר, ובאמצע המזכיר הצבאי שהוא היה סגן יתום, כל פעם מפריע, הוא כל הזמן מגרש אותו משם, ורבין חוקר אותי, כמו שלא חקרו אותי בחיים שלי אף פעם. גם במקומות שאמורים לחקור אותך מאוד רציני, בתרגול או... אומר לי, שקדי, ספר לי, אנחנו טסים ברביעייה, בגובה נמוך פה, טסים בנתיב הזה, חודרים דרך פה, כאן יש איומים, כאן אין איומים, ואז אנחנו מגיעים לאזור המטרה ואנחנו מושכים לגובה ונכנסים ותוקפים את המטרה ואז עושה את התנועה הזאת. מחזיק את הראשון. מסתכל על המפה, מסתכל עליי, מסתכל על המפה, מסתכל עליי, דני יתום נכנס לחדר, בקיצור, ואז הוא אומר לי, תסביר לי את הכל מההתחלה. אוקיי, אנחנו עושים בגובה נמוך, עושים ככה, חוזרים ככה, זה, מושכים, זה, משחררים את הצד. ואז הוא אומר לי, תגיד לי שקדי. בקצב שהוא דיבר, תגיד לי, שקדי. כמה זמן אתם בתוך הטילים? אני אומר, תשמע, מהרגע שאתה מושך מגובה נמוך עד הרגע שאתה משחרר את החימוש, זה בערך דקה. דקה וחצי אתה כבר אחרי כל העניין. אז הוא אומר לי, אני מאשר לכם את המבצע הזה בתנאי אחד, שאתם לא תעשו סיבוב נוסף. ואז הבנתי מה היה שנתיים. אתה יודע, אבל הדבר היותר מעניין בעניין הזה זה הבדל בין זווית הראייה שלך כמפקד טייסת וכלוחם שרוצה לבצע את המשימה על פי השיקולים הסופר מקצועיים שלך, ובין ראש ממשלה שחושב ומבין מה המשמעות שנופל לו עכשיו, נופל במדינת ישראל מטוס 16 בעומק החיזבאללה או בסוריה עם 2 טייסים שבויים או הרוגים, אירוע בלתי נתפס, וזה באמת מרתק לראות את ההבדלים בזוויות. הזווית השלישית היא זווית כמפקד חיל האוויר. בשונה ממה שסיפרתי לכם קודם בנוגע לטייס הסורי, שבאמת לא רציתי להרוג אותו, רציתי לנצח אותו, רציתי להפיל אותו, כשמדובר במחבלים, אני רציתי לפגוע בהם, לא באחרים. מה ההבדל? בשונה מהאויבים שלנו האחרים, שנלחמים איתנו כלוחמים ולוחמים, באג'נדה שלהם זה לפגוע בנשים ובילדים ובבלתי מעורבים. זה היעד שלנו. ואני זוכר יום אחד, מוניתי להיות מפקד חיל האוויר, שבועיים אחרי שמוניתי להיות מפקד חיל האוויר, עשינו מבצע שבו הצלחנו לפגוע ולהרוג את רנטיסי. זוכרים את השם? היותר מבוגרים זוכרים. רנטיסי היה באמת מהמנהיגים הכי בולטים שהיו להם, של החמאס, וגמרנו את המבצע, פגענו בו, ואני זוכר את עצמי הולך, לא אמרתי בשביל שום דבר, עוד לא פורסם שום דבר, אני לוקח את הולכים לבית קפה, זוכר עד היום את בית קפה ואיפה יש שם. פתאום הטלפון מתקשר, מצלצל. אני מראה את הטלפון, שקדי! אתה לא מבין כמה חשוב מה שעשיתם. קיצור, שרון, בלי למצמץ, התקשר אליי לפלאפון להסביר לי כמה חשוב מה שעשיתם.
זה היה מדהים לראות את הזווית ראייה שלו וכמה הוא היה מעורב ורצה והיה חשוב לו לפגוע ברוצחים האלה. היה חשוב לו להסתכל על זה, לראות את זה ולוודא שזה קורה באופן אישי. הדבר השני שקשור במחבלים, אני אגיד לכם משהו שקשור לכולנו. תראו, אנחנו, בתרבות שלנו כיהודים, אנחנו לא רוצים לפגוע ולהרוג נשים וילדים ובלתי מעורבים. אנחנו לא רוצים, זה מנוגד באופן הכי עמוק שרק אפשר לתרבות שלנו. בשונה אגב מהצד השני, שהיעד שלו הוא כן לפגוע בנשים. כשאני נכנסתי לתפקידי כמפקד חיל האוויר, היה, על אף שלא רצינו לפגוע בבלתי מעורבים, פגענו גם בבלתי מעורבים. אגב, היחס בין טרוריסטים שפגענו בהם לבין בלתי מעורבים שפגענו בהם היה יחס 1:1. כלומר, על כל טרוריסט שהרגנו, נהרג גם בלתי מעורב אחד. הם באמת הסתדרו בכל מיני מקומות, שהזמינו את הדבר הזה, זה מה שהיה. ואני החלטתי שאני מתכוון לעשות כל מה שאני יכול כדי לשנות את הדבר הזה. דרך הנתיב של איך מתכננים, איך שולטים, איך מפתחים נשק יותר מדויק, ואיך אתה עושה את הדברים האלה באופן אחר, ואיך אתה... בקיצור, את כל הוורסיות שאפשר דרך תכנון, שליטה ופיקוד ואש. בשורה התחתונה, הדבר הכי מדהים שקרה, שכשסיימתי להיות מפקד חיל האוויר, היחס השתנה מ-1:1 לכמה, יודעים? 24 לכמה. זאת אומרת, על כל 24 מחבלים שפגענו, נהרג גם בלתי מעורב אחד, שגם בו אנחנו לא רצינו לפגוע. אבל זה אומר שכשאתה שם את זה כיעד, ואתה מבין שהדיון הוא לא דיון עם האויבים שלך, הוא דיון עם עצמך, עם העם שלך, שזה חשוב לנו, שזה מה שיהיה, אז זה מה שהיה בהקשר הזה. אז זה לגבי חיל האוויר מזווית אישית. קורס טייס, טייס צעיר, מפקד טייסת ומפקד חיל. עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו על אל על. לא מהזווית שאתם חושבים, דווקא מזווית קצת אחרת. אל על היא חברה מיוחדת במינה. היא מיוחדת במינה במובן הבא. כל מי שיושב בחדר הזה הוא מזוהה עם אל על, גם אם הוא לא חושב ככה, וגם אם אל על מעצבנת אותו, וגם אם לקחה לו כסף יותר, או כסף פחות, או הכרע, או לא... הוא חלק מאל על. אגב, היא סיבה פשוטה. על הזנב של המטוס יש דגל מדינת ישראל, וזה איך אבא שלי אמר, אבא שלי זיכרונו לברכה שנפטר לפני כחצי שנה, אמר לי, תשמע, הייתה לך זכות גדולה להיות מפקד חיל האוויר על כנפיים הצבאיות של מדינת ישראל והעם היהודי, ועכשיו יש לך זכות גדולה להיות המנהל של הכנפיים האזרחיות של מדינת ישראל והעם היהודי. ומתי אני ראיתי את זה? חלקכם אני חושב זוכר שבשנת 2010 היה אירוע מאוד מעניין. הענן הוולקני. הענן הוולקני פרץ, אף אחד לא הבין בדיוק מה קורה. אני הייתי בפריז. הנשיא פרס הזמין אותי לנסוע איתו בפריז, הוא הוזמן לארמון הנשיאות שם, והיינו בקבלות פנים וכו', וסיימנו את הדברים, והלכתי איתו בשאנזליזה או באיזה רחוב אחר, ואנחנו מדברים. תוך כדי שאנחנו הולכים, פתאום מגיע אליי נציג אל על בפריז. הוא אומר לי, שקדי, תשמע, יש איזה סיפור, אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה, הולכים לסגור את שדה התעופה בפריז. אני מציע לך להקדים את הטיסה, אני אמור לנסוע ב-12, אני לטוס ב-10, ולהגיע לארץ. אמרתי, אין בעיה, אני מקדים את הטיסה. אני מניסיוני בחיל האוויר יודע שכשבסיס נסגר, אתה יודע שהוא נסגר, מתי הוא פתח, אלוהים יודע. ואז אני אומר לנשיא פרס, הנשיא, אני מציע לך לבוא יחד איתי לארץ. פרס מאוד אוהב את צרפת, אומר לי, שקדי, בחייך.
תאמין לי, אתה חייב לבוא איתנו. זה היה, למי שזוכר, זה היה לפני יום הזיכרון ויום העצמאות. אני אומר לו, הנשיא, אתה לא יכול לא להיות בארץ ביום הזיכרון ויום העצמאות, תבואי. בצער רב, הוא אמר לי, אוקיי, אני אבואי. אנחנו מגיעים לשדה התעופה, הוא נוסע למטוס, ואני נוסע לפגוש את אנשי אל על בפריז, בשדה התעופה. אני מגיע, נכנס לשדה התעופה. המון אנשים, צעקות מטורפות. ואז ניגש אליי המנהל התחנה בפריז, קראו לו רני עומר, איש מדהים, אומר לי, שקדי, אל תתקרב אליהם, הם יהרגו אותך. אני אומר לו, כל כך הרבה ניסו להרוג אותי, לא הצליחו, גם פה אני אסתדר. בקיצור, אני מגיע, ואז הם אומרים לי, צרחות, אני לא הבנתי מה היה. מה הסתבר? הסתבר שאל על נתנה להם, לאנשים, אנגליה כבר נסגרה, ואמרו להם, אני החלטתי לפתוח 5 בסיסים ברחבי אירופה, שאליהם כל מי שיש לו כרטיס אל על יגיע וייסע לארץ, לא משנה מאיפה, יש לו בלונדון, הוא הגיע לפריז, עלה על המטוס, שייסע. בקיצור, תשמע, אמרו לנו שלעלות על הרכבת או לנסוע במנהרה ולהגיע לפריז כי לונדון סגורה ויהיה לנו טיסה מפריז לארץ. ואנחנו מגיעים לכאן ואין מקומות. אני אומר להם, אני רוצה רק להגיד לכם דבר אחד לפני שאנחנו מתקדמים הלאה. תראו, כל חברות התעופה האחרות ברחבי העולם, שהענן האפר הוולקני פרץ, לקחו את המפתחות, סגרו את המשרדים, זרקו את המפתחות, ואמרו לכולם להתראות בשמחות, תעשו מה שאתם מבינים. החברה היחידה שהחליטה לעשות משהו אחר, זו הייתה חברת אל על. אנחנו עושים את זה כי אנחנו רוצים שאתם תגיעו לארץ, ואנחנו גם נדאג שבסוף תגיעו לארץ. טוב, הדציבלים ירדו מזה שכמעט הסתערו עליי לזה שהיה שקט, או שקט. ואז הסתבר לי עוד דבר, שבפריז, בגלל הסיטואציה הזו, נוצר מצב שאין חדרי מלון. הכל תפוס, זאת אומרת, אין יוצא ואין בא, הכל מפוצץ שם. ואז ניגש אליי הקצין ביטחון שלי, אומר לי, שקדי, תגיד להם את הדבר הבא, שמי שלא יצליח לעלות על המטוס, אנחנו לא נעזוב אותו, והוא יישן אצלנו בבית. עכשיו אני אומר, חבר'ה, תקשיבו, אנחנו מתחייבים לכם, שמי שלא יעלה על המטוס, אנחנו נדאג שהוא לא יהיה זרוק באיזשהו מקום, עד שהוא יבוא לישון אצל אנשי אל על בבית. בבת אחת, כמו שאתם מבינים, זה ירד בכלום. ומה אני רוצה להגיד לכם בזה? אין חברת תעופה בעולם שהייתה מתנהלת ככה. עכשיו, זה לא רק חברת תעופה, כי זה משהו הרבה יותר עמוק מחברת תעופה. זה משהו שקשור לחברת תעופה, למדינת ישראל ולעם היהודי, ולמשהו שהוא אחר לגמרי. עשית משהו? דומה. בקיצור, יש פה משהו שהוא מאוד עמוק, והוא חורג בכלל, ממשהו שקשור לאל על כחברה עסקית, ואל על כחברה עסקית היא חברה מאוד מורכבת, אני לא רוצה להיכנס, שם אנשים מדהימים ומצוינים, אבל החברה עצמה היא חברה מאוד מורכבת, אגב, ענף התעופה הוא ענף מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד מורכב, למרות שאחת השנים, אם לא השנה הכי מדהימה בתולדות התעופה בכלל. יודעים למה? כי הדלק ירד מ$115 חבית, שהיה ב4 שנים האחרונות ממוצע, עכשיו ל-45, זה חוסך הוצאה של כ$450 מיליון. זה השיטה, זה בסוף השכול להרגיע. טוב, אז זה לגבי... עכשיו אספר לכם סיפור לדור הצעיר. לא על טיסה, אבל הוא קשור גם לטיסה. רואה שיש בשורות האחוריות קבוצה של אנשים צעירים בתחילת דרכם. אני רוצה לספר לכם משהו שקשור במצוינות, ולהתרכז
דבר אחד שחשוב לי שאתם תשמעו ממני. תראו, בעיניים שלי יש למצוינות 3 פרקים. 3. אני מתמצת בסוף את הכל במשהו. ממוקד. הראשון, כשאתה רוצה להיות תותח על במשהו, אתה חייב להשקיע את נשמתך באופן טוטלי במה שאתה עושה. אני לא מכיר אף תותח על באיזשהו נושא, לא ברפואה, לא במדע, לא בהייטק, לא בטיסה, לא באומנות, אין כזה דבר. התיאור הכי מדהים שאני שמעתי, זוכת פרס נובל, שתיארה את חייה, היא תיארה שהיא שנה במעבדה. עכשיו זה הקצנה טוטלית. וזה פרק אחד, אתם רוצים להצליח במשהו ואתם אוהבים אותו וחשוב לכם, זה לא בושה להשקיע את הנשמה. אני עוד זוכר את עצמי בגילכם, שהכבוד הכי גדול בבית ספר תיכון היה להגיד את המשפט הבא: לא למדתי למבחן והצלחתי, כי היה מדובר באיזה גאון. אני רוצה לגלות לכם על החיים. הכבוד הגדול זה להגיד, השקעתי את הנשמה והצלחתי. כי זה הדרך הנכונה, בהמשך הדרך, בכל מה שתעשו, ואל תתביישו מלהגיד את זה. קודם כל לעצמכם ואחר כך לסביבה. הפרק השני שקשור לנושא תחקיר. תראו, יש בתחקיר שתי מלכודות. תחקיר זה אחד הדברים הכי פולטים בחיל האוויר, שבעקבותיו החי מתקדם באופן דרמטי. בתחקיר יש 3 פרקים. פרק ראשון זה להבין מה היה, פרק שני זה להבין למה זה קרה, והפרק השלישי זה להגיד מה בפעם הבאה אתה רוצה לעשות אחר. רוב האנשים שעושים תחקיר נתקעים בפרק הראשון. הם מסבירים מה היה. מעניין את סבתא שלי מה היה. הרבה יותר מעניין זה מה בפעם הבאה אתה הולך לעשות אחרת. זאת אומרת שההצעה הכי גדולה שיש לי אליכם בכל נושא שאתם עושים, אל תתעכבו בשלב שהסברתם מה היה ולמה זה קרה. אם לא אמרתם מה בפעם הבאה אתם הולכים לעשות אחרת, לא עשיתם תחקיר. וההצעה השנייה שקשורה בתחקיר היא הדבר שנראה קצת מוזר, אבל זו הצעה ידידותית, מציע לכם לאמץ אותה בחוק. כשמשהו לא מצליח, בדרך כלל הנטייה האנושית זה להגיד את הדבר הבא: הורי השם, הרצפה עקומה, הסבתא שלי, אכלו ושתו. אני מציע לכם להגיד את הדבר הכי פשוט. כל דבר שאתם עושים תלוי רק בכם. עכשיו זה לא תמיד מדויק, אבל זה הפילוסופיה שצריכה להגיד. מישהו אחר עשה משהו לא בסדר, איך אתה מתנהל כדי שהוא יעשה משהו בסדר? זאת אומרת, ללכת למקום שאתה עם עצמך מסביר לעצמך כל הזמן, משהו לא הצליח לך, או חרבן, או התחרבן משהו, אל תגיד שזה מישהו אחר. פשוט תוציא את זה מהלקסיקון. הדבר האחרון, אני אגיד לכם את המשפט באופן כללי ואחר כך אספר לכם סיפור. אם מישהו אומר לכם שאתם מסוגלים לעשות משהו, תאמינו לו, הוא צודק, תסתערו בכל הכוח. אם מישהו מעז להגיד לכם שאתם לא מסוגלים לעשות משהו, יש לכם 2 אפשרויות. אחד זה להאמין לו, שני זה להאמין לי. אני מודיע לכם שאתם מסוגלים. מה זה אומר? תסתערו, אל תפחדו מאף אחד. אגב, זה לא אומר שאתה תגיע למה שאתה יכול. מי שלא מאמין במשהו, הסיכוי שלו להצליח, אתם רואים את זה? זה 0 עגול וגדול. מי שמאמין, יש לו סיכוי. אולי הוא יגיע לכאן, אולי הוא יגיע לכאן, אולי הוא יגיע לכאן, אולי הוא יגיע למה שהוא חלם. אבל הוא בדרך. אני אספר לכם סיפור על הבן שלי. אני למדתי בארצות הברית במקום שנקרא Naval Postgraduate School. שמעתם על המקום הזה? בקליפורניה, במונטריי, אם צריך לסבול, זה המקום, אני ממליץ לכם בקום רב. למדתי בבית ספר לתארים מתקדמים של מאסטר ודוקטורט, לומדים שם מכל הזרועות בארצות הברית, הארמי, באיירפורס, בנייבי, במריינס, ובכל מדינה שולחים בדרך כלל אדם אחד, ואת הזכות של מדינת ישראל שהלכה אותי ללמוד. אבל הסיפור הוא לא עליי, סיפור על הבן שלי הקטן, קוראים לו עומר. עומר למד בבית ספר שנקרא מונטסורי סקול. יש פה אנשים שעוסקים בחינוך. מונטסורי סקול זה השיטה המקבילה, או המקבילה ברמה או בפרסטיג' להרווארד, אבל רק לאלמנטרי סקול, בית ספר סקול.
הבן שלי היה פריק של ספורט, אבל פריק מטורף של ספורט. והיה לנו סיכום. בארצות הברית יש שם חיזורי ספורט כל הזמן, הוא היה קם כל בוקר בשעה 6, הוא רואה שעה וחצי, שעה ושלושת לספורט, ושעה 7:45, עומד על יד הדלת עם התיק הקטן שלו, מגולח מצוחצח, ואנחנו יוצאים אני שם אותו במונטסורי סקול, ואני הולך ללמוד באוניברסיטה. אשתי אוספת אותו בצהריים, ואני חוזר הביתה בערב. יום אחד אני חוזר הביתה, אני פותח את הדלת, ואני רואה את אשתי בוכה בכי מטורף. בוכה. אני מנסה להרגיע אותה, מה קרה? לא הצלחתי להרגיע אותה הרבה זמן. היא לא פה, אם היא הייתה פה אומרת, הייתה מספרת לכם שכל מה שמספר מדויק באופן מלא. מה קרה אחרי כמה זמן? היא אומרת לי, אל תשאל מה היה היום. אני הלכתי לקחת את עומר מהמונטסורי סקול. לקח אותי מנהל המונטסורי סקול, מייקל. היא אומרת, שקטי, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אני כבר 20 שנה מנהל המונטסורי סקול. אני לא נתקלתי בתופעה כמו הבן שלה, ניסיתי ללמד אותו בכל כוחי, גם לתמוך וגם לקרוא וגם לכתוב, הוא לא מצליח לדעתי, הוא לא יקרא ולא יכתוב אף פעם. אני אומר לה, למה מי זה המייקל הזה? אני מוכן להתערב איתך שהילד שלי, שאני מכיר אותו, יקרא תוך 3 חודשים. אתה עוד פעם, עם הפנטזיות שלך ועם החלומות שלך ועם האמצעות שלך, אמרת, את רוצה להתערב? לקחתי אותו, זוכרים, הוא היה פריק של ספורט, הוא היה אוהד של מכבי חיפה, ואני החלטתי לדלג על האנגלית, הבנתי שהאנגלית זה לא, זה שיניתי, לעשות משהו אחר, אפרופו תחקיר, אמרתי, הנה, אעבור לעברית, לימדתי אותו איכשהו את האלף בית בעברית, ואמרתי לו, כל יום אנחנו הולכים לבית ספר שלך, אני לאוניברסיטה, אנחנו חוזרים הביתה, אתה קורא, היינו מקבלים עיתונים, אז עוד לא היה אינטרנט וזה, היינו מקבלים עיתונים פעם בשבוע מהארץ. אמרתי לו, בומר, כל יום אתה קורא בעיתון ספורט, ואתה מוצא מכבי חיפה, כוכב הגדול של מכבי חיפה באותם ימים היה אלון מזרחי, לירון מי שזוכר, אלון, מזרחי, גול, זה עכשיו, לעשות את הסיפור קצר, עומר, שמייקל הסביר שהוא לא יקרא ויכתוב אף פעם בחיים שלו, תוך 3 חודשים קרא מאמרים בעיתון ספורט ללא נקודות בעברית. היום הוא אגב טייס. אז זה הפרופ. אגב, מאז יש לנו את המשפט בבית שמישהו מעיז להגיד לנו שאנחנו לא מסוגלים לעשות משהו, למה מי זה מייקל וסטאזי. טוב חבר'ה, אני מה שאני להגיד אמרתי לכם, יש לכם שאלות, הערות, בקשות, אני פה בשביל. כן. שמי אריה, עלה ויכוח לפני כמה ימים על הטייסת 107 עם ספקטור, שאתה נגעת בנקודה הזו קודם, שכאילו את ההחלטה בסוף מקבלים באותו רגע באוויר, אפילו שיש פעמים אחר שאומר משהו אחר. מה דעתך על זה? הטייסת אגב שלא איבדה בזמנו... למי שלא מכיר, היה ויכוח סוער לאורך שנים בחיל האוויר בין טייס 107 וטייס 201. טייסת 107 לא איבדה אף טייס, אגב היא כן איבדה מטוסים. שהוא טייסים טייס 107, וטייס 201 דעתי איבדה כ-15 אנשי צוות. אני אגיד לכם 2 דברים על הנושא. אני אתחיל דווקא באיש. יש בליבי הרבה מאוד בנוגע לספקטור. אני חושב שמה שהוא עשה בנוגע למכתב הסרבנים זה דבר שלא יעשה. פשוט שלא יעשה. ועכשיו מי כמוני יודע כמה מאמצים בלתי נתפסים אנחנו עושים או עשינו כדי להתנהל באופן שאנחנו מאמינים, שאני מאמין שראוי למדינת ישראל. אני חושב שהוא עשה שם טעות גדולה, אבל זה לא מונע ממנו להגיד את ההמשך. ספקטור הוא איש מאוד רציני ומאוד אמיץ. אחד הלוחמים האמיצים שהיו במדינת ישראל, ורצה הגורל שהוא באמת לא הגיע לתקוף את המטכ"ל בדמשק, מי שתקף את הוביל של התקיפה זה 119 לבושי.
והוא גם זה שלא פגע בתקיפה בכור בעיראק, לא יודע אם אתם מכירים. עכשיו זה לא מוריד לזכויותיו כעובדה. האיש הוא אמיץ, האיש הוא רציני, הוא היה מפקד טייסת מצוין, הוא גם היה בתקופה מפקד בסיס שלי, ואני יכול להגיד עליו דברים מאוד טובים. אגב, אף אחד לא מסוגל להגיד, בסוף, לבושין בהגינותו הרבה אמר את זה. כשאתה עובר, תקיפת המטכ"ל דמשק הייתה מדובר בהגעה בגובה נמוך, רביעייה או שמיניית פוסקים, והיה שם עננות. וספקטור הגיע למצב שהוא היה צריך לעבור את העננים, והעננים שכבו על הערים. והוא החליט שהוא לא מסוגל לעבור את העניין הזה, ואם הוא היה מטפס לגובה היה חוטף טילים. הוא פשוט בחר להסתובב. ולבושין שהגיע בזמן אחר, בפרס של חצי שעה או שם, לא יודע בדיוק מצא חור, והצליח לעבור בינם. עכשיו, זה שהוא לא מצא את החור, וזה כן מצא את החור, הדבר האחרון שאני יכול לחשוב בספקטור, זה שהוא לא היה אמיץ לנסות להגיע למקום. ולכן אני באמת גם לאורך כל הדרך שלי, גם כטייס צעיר, גם כמפקד טייסת, כמו ששמעתם מה חשבתי על הסמכות והאחריות בשטח, וגם כמפקד טייסת. אני מיניתי את האנשים שאני סומך עליהם באופן טוטלי כמפקד טייסות. אני חושב שמינו את ספקטור למפקד טייסת, אגב הקים את טייסת 107, ואם זה מה שהוא שקל בזמן אמיתי, כנראה שבתנאים שהיה, זה היה לפי הבנתו, זה מה שאנחנו יכולים לעשות. והוויכוח הזה כנראה לא יסתיים אף פעם, כי יש בו גם אלמנטים מקצועיים וגם אלמנטים אמוציונליים. אני מעבר לזה לא רוצה להיכנס, מה שהיה לי להגיד עליו בפתיחה שמעתם, אבל מה שיש לי להגיד עליו לגבי מה שהוא עשה כמפקד טייסת 107 וגם כלוחם אמיץ, מאוד. כן. איך הייתה חוויה בין מעבר למפקד חיל האוויר, עולם שונה, באמת כאילו איש צבא והמון שנים, וזה עולם אחר בין המעבר למפקד גל, ששם זה הרבה יותר אזרחי וזה שונה. איך אתה קיבלת את זה? תראו, אני בכלל לא התכוונתי להיות מנכ"ל, לא התכוונתי להגיע לחיל האוויר, ליד תוכניות אחרות לגמרי. אני תכננתי בכלל שהסתחררתי מחיל האוויר, לגור ב-20 מקומות ברחבי העולם, לא כטייס, לגור, כל פעם לגור ולחזור. התחלתי את המהלך הזה, עד שהם פנו אליי, לא הייתי ליד. פנו אליי, ביקשו ממני לבוא למנכ"ל. עכשיו יש פה, הייתי מפריד את זה, את השאלה לשתי זוויות. אחד, זה זווית מקצועית, והשנייה זה זווית של תכנים. הזווית המקצועית, תראו, בחיל האוויר, אני הגעתי להיות מפקד חיל האוויר, אחרי שהדבר הכי בולט שהיה במהלך השירות שלי, שכנראה העריכו אותי באופן בסדר, גם כטייס וגם כמפקד, בכל לבל, מטייס צעיר, דרך מוביל, דרך מפקד טייסת, דרך מפקד בסיס, רמ"ח וכו', וככה הגעתי למפקד תל אביב, שהעולם התוכן המקצועי שלי היה עולם תוכן טיסתי מקצועי, סופר. הדבר שאני הכי אהבתי לעשות זה להתעסק בעולם המבצעי. זה היה מקצוע, זה מה שאהבתי לעשות בטייסת, זה מה שאהבתי לעשות בבסיס, זה מה שאהבתי לעשות כרמ"ח מבצעי, ואחר כך גם כרלה וכמ"ח. וכל הדיון המקצועי שלי היה, שבאו אליי לדבר על נושא מקצועי של תקיפה, על קרבות אוויר, על מקורות זרים שלא מדברים עליהם, הבנתי את הנושא לעומק מכל זוויותיו בתור מומחה שאולי יש 5 אנשים בעולם בתקופה של מפקד חיל האוויר שהבינו ככה בעולם האוויר. באילת אני לא טייס אזרחי. אין לי גם רישיון תעופה אזרחי. זאת אומרת, עולם התוכן הטיסתי האללי
זה לא המומחיות שלי. המומחיות שלי יכלה מאוד לעזור בעולם הבטיחותי, בדרישות שלי, בהסתכלות הכוללת על העניין. אבל האם, איך עושים את התהליך פה, מה הדרישות הרגולטוריות בתחום הזה, לא גדלתי דרך הנתיב האזרחי בעניין הזה, ובאל על עולם התוכן הוא שילוב של כמה דברים. הוא שילוב של עולם טיסתי, של עולם תחזוקתי, שבשני הדברים האלה הייתה לי הבנה מאוד עמוקה מחיל האוויר, אבל לא הבנה דווקא על ג'מבו, או על 777, או על 73, או על 78. אבל יש שם עוד עולמות רבים נוספים. יש עולם של מסחר, יש עולם של מכירות, יש עולם של חברה בינלאומית מאוד גדולה, עם סוגיות מאוד כבדות בינלאומיות. אני מצאתי את זה כאתגר מטורף, מאוד מעניין. אני אוטודידקט דרך אגב, לפני שהגעתי לאל על, אני כתבתי ספר על אל על. לפני שנתתי תשובה שאני אוכל לבוא להיות באל על, כתבתי ספר עם 38 פרקים, של מה הסוגיות, בניתוח הכי טוב שאני יודע להגיד על כל אחד מהדברים, מה המצב, מה אני חושב ומה צריך לעשות בכל אחד מהתחומים, במטוסים, אם אתם רוצים אני יכול לפרט, אבל חבל לי את זה, במטוסים, ברכישה, בהתקנות, בגנפונים, בקבינה, בדלק, באיך עושים גידורים, באיך לייצר, להחזיק חברת תעופה ב$115 חבית, כמו אל על, זה מטורף ברמות העל. רגולציה, ואיך אתה מתמודד עם כל הסוגיה שהייתה לאל על בענייני הביטחון. אתם יודעים שעד לפני שנה וחצי, קרב מטורף שעשיתי כשאף אחד לא האמין שנצליח בו, חברת אל על שילמה קרוב ל$50 מיליון בשנה על ביטחון. על ביטחון שהמדינה מחייבת אותה, הייתה צריכה לשלם 40% מההוצאות הביטחון, שהיו יוצא דולר של 120, אז זה קרוב ל$50 מיליון חברת אל על שילמה. היום חברת אל על שמשלמת 2.5% במקום 40. מטוסים, דלק, מדיניות מסחרית, רגולציה, לקוחות, מוצר, שירות, כל הדברים האלה. זה פרק אחד. בפרק השני,